יתרון זה אומר שלדוגמה, אם יש לך להגיד קוביות בבטן, אז יש לך יכולת לדעת איך להשיג קוביות בבטן. אם יש לך קוביות בבטן, אז אומר שיש לך מידע שלמיליונים בעולם אין אותו. זאת אומרת, זה שאתה יודע להשיג קוביות בבטן, זה לא אומר שהמיליונים אחרים יודעים. ממש אם יש לך יכולת שהשגת משהו, למרות כמה שאתה חושב שאולי כולם יודעים את זה, רוב האנשים לא יודעים את מה שאתה יודע. באותה מידה, עם היכולת הזאת, אתה יכול לספק פתרון למישהו. וזה כל מה שאני מציע למישהו שהוא מתחיל, צעיר, להתחיל בדיוק מה שאמרתי כרגע, יש לך יכולת, ואז אתה מחפש כרגע איך אתה יכול לספק את זה בתור פתרון, למי, באיזו פלטפורמה, לאיזה קהל, לאיזה שוק, לבעלי עסקים, לחברות, ישראל, בחול, ומשם אתה מתחיל, ואז יהיו לך יותר יכולות, יהיו לך יותר פתרונות להשיג. לא להתחיל ממה נמכר, מה אחרים עושים, מה הם עושים, להתחיל מה שאתה יכול לעשות, כי בסופו של דבר, אם אין לך יכולת ואין לך פתרון לתת, אין לך כלום.